אז יש אותי, אני מתחבר עם, לצורך העניין נקרא לה סיגל. בשבילי זה היה פרק ג', עבור סיגל זה היה פרק ב'. פרק ג' זה אומר שהייתי נשוי פעמיים. הילדים הם אחים חורגים, כי לא יש אמא אחת, X1, ובוא נקרא לה X2. ולה יש שני ילדים, 1 ו2, ושניהם מאותו אבא. זאת אומרת שיש ילדים שהם נמצאים בתוך איזושהי מסגרת, שיש פה למעשה הורים, אבל הוא לא ההורה שלי. מה הגבולות והקשר ביני לביניהם? לי יש לי ילד. הוא נאמן לבית הזה ולמסגרת היחסים הזאת, או שהוא נאמן יותר לבית עם האמא? איפה בכלל הבית שלו? אצלי, הבית המרכזי היה אצל האמא. אצלה זה היה הפוך. הילדים שלה היו רוב הזמן בבית שלנו. ואז הילדים מרגישים יותר אורחים בבית של האחים שלי. בול! איך מרגיש הילד שלי שהוא בא לכאן? זרות? אז מה זה יוצר ביני לבינו, בינו לבין האחים החורגים? עכשיו זה רק הורות משולבת. מה עם הורות מעורבת? שבה אילן וסיגל מחליטים להביא עוד ילדים. כשלא מבינים שהזוג הוא המנוע של כל זה, והוא המודל, וכשיש קצרים בין בני הזוג, מה הם נותנים? בלבול. וכשילד נמצא במסגרת, מערכת יחסים שהוא מבולבל, לצמוח בצורה בריאה קשה מאוד. אל תיתנו לזה לקרות.